יהודי בעל עסקים ומצליח, והשם ברוך רצה לתת לו מתנה גדולה, מתנה יותר גדולה מכסף. מה עשה לו? לקח לו את כל הכסף, כסף ירד מכל הנכסים. השנייה אני, כמובן, בתחלה הוא נפל לעצבות, דיכאון, ייאוש, צער. השם ברוך במצב הזה, שלח לו את הספר בגן האמונה. כמובן, זה תחיה אותו. תהיה להגיד תודה ושמוח. ממש להודות לשם, וכיצור התחיל לחיות. כשהוא התחיל להודות, כשהוא מתחיל להודות, השם ישן שואל לו, ישוע, כי זה בואו שערה בתודה. זה אומר, תודה, נפתחים לו כל השערים. כל מה אדם מתבחין, הכל נסגר לו ונסגר לו. אדם צריך להרגיל את עצמו, להודות ולהלל השם ברך, תמיד. אפילו אדם כבר נפל מעבודת השם, בכל מה שעובר עליו, להלל את השם, וגם לזכור את עצמו, את כל הטובות ונפלאות שכבר עשה איתו, השם ברך.